אתה חושב שאתה יכול לעבוד על בורא עולם? שלושה חיילים היו מאחרים לבסיס באופן קבוע. איזה יום אחד המפקד קיבל עליהם עצבים ואמר להם, אם מחר מישהו שוב פעם מגיע באיחור, הוא מיד עולה אצלי למשפט. למחרת בבוקר, שלושת החיילים שלנו כרגיל, שוב איחרו. אמר להם המפקד, מיד, כל אחד בתורו נכנס להישפט אצלי. נכנס הראשון למשפט, שואל אותו המפקד, למה איחרת? עונה לו החייל, אדוני המפקד, קמתי מוקדם בבוקר, אמרתי, היום אני מגיע בזמן, היום אני משמח את המפקד שלי. באתי להניע את האוטו, האוטו לא מניע לי. אמרתי, אני לא מאכזב את המפקד שלי. לקחתי סוס ועגלה, אבל אתה יודע איך זה המפקד, סוס ועגלה, להגיע אל הבסיס עם סוס ועגלה, עכשיו הגעתי. הוא אומר לו המפקד, זכאי, הבא בתור בבקשה. בדרך שהוא יוצא, הוא אומר לחבר שלו השני, תגיד לו שלקחת סוס ועגלה, תצא זכאי. נכנס השני, שואל אותו המפקד, למה איחרת? אומר לו השני, אדוני המפקד, קמתי מוקדם בבוקר. אמרתי, היום אני מגיע בזמן, היום אני משמח את המפקד שלי. באתי להניע את האוטו, האוטו לא מניע לי. אמרתי, אני לא מאכזב את המפקד שלי. לקחתי סוס ועגלה. אבל אתה יודע איך זה, אדוני המפקד, סוס ועגלה, להגיע לבסיס עם סוס ועגלה, עכשיו הגעתי, בגלל זה איחרתי. הוא אומר לו המפקד, זכאי, הבא בתור בבקשה. נכנס השלישי, הוא אומר לו המפקד, אם גם אתה מספר לי שהגעת לכאן עם סוס ועגלה, ישר אתה נכנס לכלא. אומר לו החייל השלישי, שאני אגיד למפקד שהגעתי לכאן עם סוס ועגלה, חס ושלום. קמתי מוקדם בבוקר, אדוני המפקד, התארגנתי, אמרתי, היום אני אגיע בזמן לבסיס לשמח את המפקד שלי. באתי להניע את האוטו, הניע לי האוטו מכה ראשונה, התחלתי לנסוע לבסיס, אבל כל הדרך, סוסים ועגלות, סוסים ועגלות. אחים יקרים, את כולם אפשר לחרטט, את המפקד. ואת המורה בבית ספר, מה קרה מיקו, שוב פעם המורה חולה באנגינה? את כל העולם אתה יכול לשקר ולחרטט, את הבעל הבית שלך, את כולם. חוץ מאחד, אין עוד מלבדו, ריבון העולמים, חוקר כליות ולב. אותו אי אפשר לחרטט, אחים יקרים. יהי רצון שנזכה לעשות רצון אבינו שבשמיים, לדבוק באמת ולהגיד אך ורק את האמת.